היי מאזינים יקרים. לאורך כל פרקי הפודקאסט אני ציינתי את המילה פער. וניסיתי להביא דוגמאות קונקרטיות שמייצגות את מהות ומשמעות המילה פער. במדיטציה הנוכחית אמחיש כיצד ניתן לזהות את הקצוות שבתוכנו, המקומות שבהם אנחנו מרגישים עוצמתיים, אל מול הפחדים שלנו והחולשות שלנו. כי רק כאשר אנחנו מוכנים לראות את המקומות החלשים שבתוכנו, אנחנו למעשה מתחילים את תהליך לקיחת האחריות שעליו דיברתי בפרק הנוכחי. רק כאשר אנחנו יוצקים רגשות, אנרגיה, חומלת, מקבלת, כנה, בפער שבין שני הקצוות, במקום אנרגיה של אשמה עצמית, או אשמה כלפי האחר, שבאופן מיידי מחברת אותנו למקום של אי לקיחת אחריות, וחזרתיות של מנגינה הישרדותית, קורבנית, שאינה מניעה אותנו קדימה למקומות שהנשמה מבקשת להתפתח. אז אני מזמינה אתכם כרגע ליצור מרחב שקט, בין 30 דקות, שאותו אתם מקדישים רק לעצמכם. מרחב שבו אני אנחה אתכם על פי העקרונות של הצעד הראשון של המשחק, על פי מודל הספיידר. אתם מוזמנים בתום המדיטציה לתעד את מה שעלה לכם בכתיבה, או לשתף אותי בחוויה באמצעות פרטי ההתקשרות, וממליצה לחסות את העיניים בכיסוי עיניים או כרית קטנה או פיסת בד. שבו ישיבה נינוחה או שכיבה. השתדלו אם אפשר לייצר מרחב שהוא שקט ושאין בו פוטנציאל להפרעות. במדיטציה הזו תוכלו בדיוק לראות את שתי תעודות הזהות שלכם, כאשר אתם פועלים בחייכם משני מקומות שונים. ההישרדות, הטייס האוטומטי וציר החיים. ובסופו של יום, שתי האישיויות האלה הן תעודות הזהות שלכם. והנקודה החשובה ביותר היא נקודת הממשק ביניהן. ומה אנחנו בוחרים ואיך אנחנו בוחרים לבטא את עצמנו בפער. בפער שבין שתי תעודות הזהות. ככל שאנחנו מצמצמים את הפער, אנחנו מדברים נכון בין היין ליאנג, בין הילדה הפנימית לבין האני הגבוה, המבוגר האחראי. מדיטציית זיהוי הפער שבין היין ליאנג, השחור ללבן שבתוכנו. בואו נתחבר לגוף. ניקח 7 נשימות עמוקות. גב זקוף, כתפיים למטה, לשון נוגעת בחך. פנים רגועות. אנחנו נרוקן את המיכל לאט לאט, פי 2 מכמות הזמן שאנחנו לוקחים את האוויר. בכל נשימה אנחנו נכניס אור, ובנשיפה אנחנו נרוקן את המיכל לאט לאט, פי 2 מהזמן, מכמות הזמן שאתם מכניסים את האוויר, לאט לאט. לפעולה הזאת יש תפקיד מאוד חשוב, שאומר ומשדר למוח שלנו שאנחנו רגועים, שאנחנו נינוחים. ציפו כמה שיותר פרטים בדמיון, בזמן שאני מנחה אתכם. תנו לתת המודע שלכם לשחק איתכם ולתת לו ביטוי.
אני אבקש מכם כרגע, בזמן שאתם מתמקדים בנשימה, להציף מצב או תמונת מצב שבה אתם אפילו יכולים לעלות בדמיון שלכם ממש תמונה של סיטואציה שכרגע מאוד מאתגרת אתכם בחייכם. קחו את הזמן. תנו למוזיקה ולמחשבות שלכם להנחת אתכם. מה הכותרת שהייתם נותנים לתמונה אילו אתם הייתם הדמות הראשית בה? מה הכותרת שהייתם נותנים לתמונה? קחו את הזמן לענות. מה הסיפור שלכם שם? מה הסיפור של הכותרת הזו? מה עולה לכם כרגע כשאתם חושבים על המצב התקוע? איזה סיפור אתם מספרים לעצמכם? איזה סיפור אתם מספרים לעצמכם? איזה סיפור אתם מספרים לעצמכם? איזה רגש זה מציף לכם? מה הצף שם כרגע? תסכול? כעס? דאגה? אולי פחד? תנו לרגשות האלה לצוף. תנו להם להיות שם בספייס. תאפשרו להם ביטוי. וזה באמת בסדר. לפעמים להיות במצב רוח שבו אנחנו מתבוננים על כל הרגשות האלה. תנסו לתת להם ביטוי מבלי שיחדרו לתוך הגוף שלכם, וגם אם כן, תאפשרו לזה להיות. אל תשפטו את זה. יש להם מקום, גם לרגשות האלה. כשאתם חווים את הרגש הזה שצף לכם, מה אתם עושים בדרך כלל? אם אני מתוסכלת, מה את עושה? אם אני כועס, מה אני עושה? אל תברחו לפתרון. תשהו בתחושה הלא נוחה הזו. זה חשוב. ועכשיו התבוננו על הסיפור שלכם מתחילתו ועד סופו. מהרגע שבו הצפתם את האתגר,
לסיפור שנתתם, לכותרת שנתתם, לרגש שצף, ולפעולה שאתם בדרך כלל עושים בעקבות הרגש. פוננו על זה ממקום רחוק, כאילו זה סיפור שלא שייך לכם. בשפה הטיפולית קוראים לזה הרחקה, ממש כמו סיפורי ילדים. אם הייתם דמות מסרט או ספר, איזו דמות הייתם? כשאתם מתבוננים על הסיפור הזה, קחו את הזמן, תנו למידע לעלות. תעודת הזהות של חצי הכוס הריקה היא התעודה שנותנת לכם באמת המון מידע על הילדה הפנימית הזו או הילד והמקומות הלא מעובדים. שם חבוי המטמון האמיתי, וכרגע סיימתם את השלב של חצי הכוס הריקה. תעודת הזהות שבחרתם לחצי הכוס הריקה היא תעודת הזהות שמשויכת לילדה הפנימית, לילד הפנימי. זו תעודת זהות מאוד מאוד חשובה לנו. חשוב לנו להתבונן בה וללמוד לדבר אותה נכון. המון פעמים אנחנו בוחרים להתעלם ממנה ולדחוק אותה הצידה, אבל שם חבויים כל הכלים שלנו ליצירת שלום פנימי. שם, בילדה הפנימית. עכשיו בואו נעבור לתעודת הזהות של חצי הכוס המלאה, המוארת, או לפחות כמו שמרבית האנשים בוחרים להתבונן בה כמוארת. האני הגבוה, האני האחראי. הרבה פעמים בצד הזה יש מסכה שאותה אנחנו בוחרים לבטא את עצמנו בעולם החיצוני. התבוננו על חייכם, והתבוננו על המקומות שבהם אתם כן. מה אתם כן? מה כן עובד לכם? מה בחיים האלה אתם יכולים להתבונן ולהגיד תודה. תודה. מה יש לכם? יש לי חיבוק, יש לי לב, יש לי שיתופי פעולה, יש לי שיפור כל הזמן, כל עוד אני נעה. יש לי זוגיות, יש לי בית, יש לי אוכל, יש לי אהבה, יש לי חברים. מה יש לי? מה יש לי? על מה אני יכול להודות היום? על מה אני יכולה להודות היום? איך זה מרגיש בגוף? איפה זה מרגיש בגוף? מרגיש לכם הבטן? בלב? איפה אתם מרגישים את ההתרחבות הזו? איזה רגש יש לכם כרגע שמציף אתכם? רגש של הנאה? רגש של הכרת תודה? רגש של שמחה? רגש של נוכחות? מה אתם עושים כשאתם מרגישים
את הרגש הזה בדרך כלל? מה אתם עושים בחיים כשאתם מרגישים תחושת הכרה, תחושת הוקרה? מה אתם עושים? אתם ממשיכים את הדרך? אתם ממלאים מצברים? אתם נעים קדימה? אתם מתמסרים? מה אתם עושים כשיש בכם תחושה של אישור מהחיים האלה שהכל בסדר? וגם עכשיו, גם כאן, אנחנו נספר סיפור. גם כאן אנחנו נעשה את ההרחקה, ונספר את הסיפור הזה של היו היה פעם, היו הייתה פעם. ואת מה שהצפתם מתוך מה שיש. תביאו איזה דמות שיכולה להתחבר, ארכיטיפ שיכול להתחבר לדמות, לסיפור הזה שהרגע הצפתם. זה יכולה להיות דמות מספר, מסרט. זה יכולה להיות גם מילה שעוזרת לכם להיזכר, כמו למשל נוכחות. או שזה יכול להיות אפילו בן אדם שאתם מכירים, שנותן לכם השראה מהסיפור הזה שסיפרתם כרגע. מה שכן עובד מחצי הכוס המלאה. קחו את הזמן. תנו לזה לצוף. עכשיו כשיש את המראה המלאה והתחברנו לגוף והראש שלנו קיבל חמצן ומרחב שאומר לו שאפשר לסמוך ולהירגע, אנחנו נחזור לאט לאט לחדר ונזמין גם את הראש שלנו לשתף פעולה ולשחק עם הלב. חזרו לאט לאט לחדר. קחו את הזמן. תהליך שאתם מעבירים את עצמכם במדיטציה הזאת הייתה נטו התבוננות בחצי הכוס הריקה ותעודת הזהות שהצפתם מול חצי הכוס המלאה ותעודת הזהות שקיימת שם. היין והיאנג שבתוככם. החוכמה היא להתבונן בשתי תעודות הזהות האלה שאיתם אנחנו מסתובבים בעולם ולדעת לעבוד איתם בשיתוף פעולה. ככל שהפער ביניהם גדול יותר, אנחנו משדרים הישרדות. אך ככל שנעבוד ונצמצם את הפער וניצוק לתוכו קבלה עצמית, שם נתחיל את המסע לשלום פנימי. מומלץ לעשות את המדיטציה הזאת במשך 21 יום כדי לקבל עוד מידע לגבי שני הקולות. וככל שתתרגלו את ההתבוננות בין שני הקולות, תוכלו גם לראות איך אפשר לצמצם אותם כל יום קצת. כל יום צעד אחד
שבו האני הפנימי, הילדה הפנימית הזו, שבה חבויים וטמונים כל חומרי הגלם שלנו, שמייצרים או התנגדות או קבלה. התנגדות יכולה להיות החברה הכי טובה שלנו, אם נדע לתרגם התנגדות בצורה הנכונה. אני מקווה מאוד שהמדיטציה הזאת שפכה לכם אור על ההתבוננות הפנימית, וכיצד אפשר לנתב את הקולות הפנימיים. אתם מוזמנים לשתף חוויות, שאלות, ואני כאן בשבילכם תמיד. יום של מחשבות טובות בפער. שולחת אהבה. כנרת.